האדם שיש לו דעת, אם אומרים לו עכשיו שיש 100 כוסות על השולחן, באחת מהם יש רעל קטלני, 99 מהכוסות נקיים, רק באחד יש רעל קטלני, והאדם הזה 3 ימים לא שתה, בא עכשיו מהמדבר, ראה בקתה באמצע המדבר, פותחים לו, רואה 100 כוסות, אומר לו האדם הקדמון שגר שם, אני באחד הכוסות שמתי רעל, אז התבלבל לי, לא יודע איפה, הוא מאוד צמא, אומר לו הקדמוני ההוא, שמע, אם אתה תלך עוד 5 שעות ברגל, ישר, כל הזמן לשם, תגיע לעיר ושם יש אגם ומים, והוא כבר 3 ימים לא שתה, הוא כבר מטושטש, הוא אומר לו, אל תדאג, אתה תחזיק מעמד, 5-6 שעות תלך, תגיע למים. מה אתם אומרים, הוא ישתה מהכוסות או שיסבול עוד 5 שעות ויגיע למים נקיים? הוא ירים כוס וישתה? מה הסיכוי שיש בכוס הזאת רעל? 1 ל-100. 1% סיכוי שהוא מת במקום. אדם בר דעת יעדיף לסבול עוד 5-6 שעות אבל לחיות על בטוח, או שייקח סיכון שימות עכשיו בגיל 20? מה אתם אומרים? יש מישהו כאן שהיה שותה? אז כולם כאן יש להם דעת, ברוך השם. נכון? מבינים, רעל הורג, זה חוכמה. מבינים, 1 מתוך 100, אף על פי כן זה סיכוי בכל זאת. אז אני, יש לי שאלה אליכם. אם רוב האנשים בארץ ובעולם לא היו שותים מהכוסות, מי כאן יכול להסביר לי איך זה ייתכן ש-70-80% מעם ישראל מחללים שבת? איך זה ייתכן? הרי כל חילוני יסכים איתי שיש 100% סיכוי שהתורה היא ספר מבורא עולם. לפחות 1% סיכוי. נגיד שהוא לא מאמין בתורה, אבל אם אומרים לו בכל זאת, יש מיליוני אנשים שחיו על פי הספר הזה, אנשים חכמים, רמב"ן, גאון מווילנה, תנאים, אמוראים, זה אנשים הכי חכמים שהיו בהיסטוריה, הם חיו על פי חוקי התורה, 1% סיכוי שזה כן מבורא עולם, יש או אין? הוא ודאי מודה שיש לפחות 1% סיכוי. יש כאלה יגידו, בטח, 20%, 30%, 50%, אני כבר, אנשים אמרו לי, 100%, אין לי ספק בכלל. אז אני שואל מיד, אז אם אתה בטוח ב-100% או 80% או 20% או אפילו 1%, איך אתה מעז להדליק אש בשבת? הרי כל אחד יודע, שכבר הוא שמע בלי סוף מהרבנים, שכתוב בתורה, מחלל שבת, מות יומת ונחרטה הנפש עם ישראל. מות בעולם הזה, יומת לעולם הנצח, וקורטים את נשמתו לא עלינו. עונש הכי חמור שיש בתורה. גם בהוצאה להורג, הכי חמורה מכל ההוצאות להורג שקיימות בעולם. וגם כתוב בתורה, אות היא ביני וביניכם. זה אות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה לא כתוב על הרבה דברים בתורה. אפילו למשל לא תרצח, עונש פחות חמור. על לא תרצח לא כתוב שזה אות. רק על ברית מילה, שבת ותפילין. אות, זה נאמר בהם אות. ראשי תיבות שבת, שין בטף, שבת ברית תפילין. שין, שבת, בית, ברית, תף, תפילין, אלה 3 האותות. ומה האות הכי חשוב? שבת. זה הבסיס של כל היהדות. אז עכשיו, בן אדם שמאמין 20% שהתורה הזאת היא מבורא עולם, אם על חיים של 20, 30, 40 שנה הוא לא מוכן לקחת סיכוי על 1%, איך הוא לוקח על 20% סיכוי להפסיד את חיי הנצח?